טכנולוגיית ה-Wavefront מאפשרת לנו למדוד בצורה מאוד מאוד מדויקת את המבנה האופטי האינדיבידואלי של העין של כל אדם ואדם, וליצור תבנית שיוף אינדיבידואלית שמתאימה לתכונות של כל עין ועין. בזכות טכנולוגיית ה-Wavefront אנחנו היום מסוגלים לתקן בצורה מותאמת אישית את המספר של כל אחד, כולל את הצילינדר, להקטין בצורה מאוד מאוד משמעותית את העיוותים האופטיים, במיוחד בראיית לילה שהיו פעם גורמים לסנוורים ועילות, בסך הכל להביא לתוצאה הרבה יותר מדויקת מאשר בעבר.